ברוכים הבאים לחלק השביעי בסדרת המדריכים לומדים לנהל את וורדפרס כמו המומחים. בפרק הזה אנחנו נלמד איך מוסיפים גלריה לפוסט שלכם בוורדפרס או לפוסטים בקלות ובלי להשתמש בתוספים. אוקיי, בואו ניצור פוסט חדש ונקרא לו גלריה לדוגמה. אין צורך להכניס טקסטים במקרה הזה, אני רק מדגים לכם את האפשרות הזאת של הוספת גלריה. כאן למעלה נלחץ על הוספת מדיה ונבחר באפשרויות הימניות כאן יצירת גלריה. עכשיו אנחנו יכולים ליצור גלריה מהתמונות שכבר קיימות כאן כמה תמונות שהשתמשתי בהן למדריכים קודמים, או להעלות קבצים. אז אני הכנתי מראש כמה קבצים בתיקייה כאן, 6 קבצים, סתם תמונות של נופים. יש באתר שלנו פוסט מאוד טוב כולל רשימה של אתרים שאתם יכולים להשתמש בהם כדי למצוא תמונות לבלוג שלכם עם זכויות שימוש ובלי בעיות, זאת אומרת בלי להפר זכויות יוצרים. אני אשים קישור בתיאור, אז תבואו לבקר. זה מאוד שימושי לשמור אותם במועדפים ופשוט לרוץ על זה. אוקיי, אז יש לי את התמונות, אני אחזור לאתר ואני פשוט יניח אותם כאן. אנחנו רואים כבר שהוא מראה לנו ש6 נבחרו, הוא מעלה אותם. אוקיי? אז יש לנו 6 התמונות שהעלינו עכשיו, אנחנו נלחץ כאן על גלריה חדשה. אחרי שלחצנו על גלריה חדשה הוא מעביר אותנו להגדרות גלריה. אנחנו יכולים לגרור תמונה כדי לשנות את הסדר, רואים? זה מאוד נחמד. ואנחנו יכולים להגדיר הגדרות כלליות של הגלריה. לאן כל תמונה תקשר? אל עמוד קובץ, עמוד פוסט ריק עם התמונה, זה המשמעות של עמוד קובץ, ישירות אל הקובץ מדיה או בלי קישור בכלל. אני אבחר ישירות אל הקובץ מדיה. האפשרות השנייה היא טורים. זאת אומרת כמה טורים, לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, כאן יש 4 טורים, אתם רואים? 1, 2, 3, 4 וככה אפשר להגדיר בעצם כמה טורים אתם רוצים להגדיר בגלריה, וגם בהתאם איזה גודל תהיה כל תמונה. כן, כי אם יש 2 טורים אז תמונה היא 50% מהרוחב. אני אבחר 3, ועוד האופציה האחרונה כאן היא לבחור סדר אקראי. אוקיי? אפשר להגדיר סדר אקראי, הוא פשוט ישים את התמונות האלה בסדר אקראי. דבר אחרון, אתם יכולים להגדיר לכל תמונה כל מיני אפשרויות, דיברנו על זה ביצירת פוסט, אבל אני אראה לכם ממש בזריז. מה הכותרת של התמונה זה לא חשוב, כי אף אחד לא רואה את זה. כיתוב מתחת לתמונה, זה פיזית יופיע מתחת לתמונה. טקסט חלופי, את זה גוגל רואה, אז שווה לקחת רגע ולהגדיר. במקרה הזה לדוגמה הייתי רושם נוף הררי, בסדר? חשוב להגדיר, זה נקרא טאג אלט. מבחינת קידום אתרים זה חשוב. אוקיי, אז אני לא אעבור ויגדיר עכשיו טאג אלט אחד, אבל הבנתם את הרעיון. ונלחץ להכניס גלריה. והנה. וורדפרס מוסיפה לנו את הגלריה ישירות לפוסט, לגוף הפוסט, אנחנו אפילו יכולים לראות אותה. כל מה שנשאר לנו לעשות זה לפרסם. ונלך רגע לאתר עצמו. ניכנס לפוסט. ואנחנו יכולים לראות את הגלריה. 3 טורים, אתם רואים? מרווחים קבועים. נחמד מאוד. קל, אני מקווה שזה עוזר. שיהיה בהצלחה. אם יש שאלות, יש בתיאור קישור למדור שאלות ותשובות אצלנו. תרגישו חופשי להשאיר שם שאלות ואחד מצוות האתר שלנו יענו לכם מהר. נתראה בסרטון הבא, ביי בינתיים.